מי לא מכיר כאן את דייסון? דייסון זה אחד משואבי האבק שהתפוצץ לתודעה של כולנו, והרבה אנשים לא יודעים, אבל בדייסון היו הרבה דברים מהפכנים. אפרופו, אני ממש ממליץ לקרוא את הביוגרפיה שלו. אני יכול להגיד לכם שאחד הדברים שגרמו לו לפריצה אדירה, זה שאנשים היו מאוד מאוד סקפטיים לגבי השואב הציקלוני שלו. אמרו, אנחנו לא יודעים אם זה אפקטיבי, אם זה בכלל עובד, אם זה יותר טוב מהשואב סקית שלי הגדול, איך יכול להיות ששואב כזה קטן עושה עבודה כל כך טובה? כל מה שהוא עשה זה להוסיף להם משהו מאוד מאוד מספק. הוא הפך את מכל איסוף האשפה לשקוף. שמתם לב שמכלי איסוף האשפה בשואבי דייסון הם שקופים? משום מה יש לנו סיפוק מאוד מאוד גדול שאנחנו שואבים, ואנחנו רואים מה זה שאב, כמה לכלוך זה הוציא. זה נותן לנו תחושה שהשואב הוא שואב טוב ושואב חזק. אבל יש לי שאלה אליכם, האם פעם השוויתם את זה למה יוצא בשואב אחר? כנראה שכמוני, גם אתם אף פעם לא השוויתם את זה לשום דבר אחר. אבל הבידול הזה, השוני במוצר, הדבר הקטן הזה שהוא נתן לאנשים את הסיפוק של לראות מה הם שואבים, גרם להם לתחושה שהשואב הזה הוא שואב שאפשר לבטוח בו, כי אני רואה מה אני שואב. מה אתם נותנים ללקוחות שלכם שנותן להם סיפוק מהתוצאות שהם רואים? לצורך העניין, האם יש, אם אתם מאמני כושר, מד שקילה, והם רואים בכמה הם מתקדמים כל פעם? אם אתם מאמנים של משקולות, האם אתם מאמנים ומראים למתאמנים שלכם בכמה הם גדלו במסת השריר ומודדים אותם בכל פעם? אם אתם יועצים עסקיים, האם אתם מודדים את הרווחיות, את ההכנסות, את כמות הלידים, ואתם בודקים באמת באמת את התוצאות? האם אתם רואי חשבון, האם אתם בודקים כמה חסכתם ללקוח שלכם ומציגים לו את זה? אחת הבעיות הגדולות זה שאנשים עושים פעולות, אבל אף פעם לא תורכים להציג את זה לצד השני. הרי זה ברור שאם אני רואי חשבון, אני אמור לייעל לך את העסק, או ככה לפחות אני מצפה מרואי חשבון שאני עובד איתו. אבל האם אותו רואי חשבון שנתן עצה ללקוח וחסך לו כסף, שם את זה באיזושהי טבלת אקסל שבישיבה הרבעונית שלהם הוא יגיד, רק שתדע שברבעון האחרון חסכנו לך 38,000 שקלים של מיסים. כן, 38,000 שקלים. ברבעון אחר כך אני מראה לו שחסכתי לו 60. ואחר כך אני מראה לו איך עזרתי לו לקנות אוטו חדש באותו כסף, רק כי הוא מכניס אותו כהוצאה, זוקף את הפחת, חוסך את הדלק כי הוא קנה רכב חשמלי, והנה הוא גם נוסע ברכב חדש וגם זה לא עולה לו שקל. אם אתם עושים פעולות ולא מראים אותם ללקוחות שלכם, לא עשיתם בזה כלום. תחשבו מה אתם יכולים לעשות כדי להראות את הערך של השירות שלכם, וכך תוכלו ליצור בידול מטורף מול המתחרים. זה לא אומר שהם לא עושים את זה, אבל עצם זה שאתם מראים את זה והם לא, כבר שם אתכם בליגה אחרת לחלוטין. בכלל, אפרופו המחל איסוף השקוף, אני חושב ששקיפות בעסקים זה בידול מטורף. זה שדומינוס פיצה מראה לנו כמה זמן לוקח לפיצה להגיע, זה שקיפות, זה נותן לנו ביטחון במוצר שלהם, והשימוש הזה בטכנולוגיה עוזר לנו לרכוש יותר פיצות מדומינוס רק בגלל האפליקציה. אם גם אתם רוצים שפע של רעיונות לבידול ומה אתם יכולים לעשות בעסק שלכם כדי להקפיץ אותו, אני מזמין אתכם לכנס, אני חושב שנשאר יום אחרון כבר להירשם. בשלישי לחמישי אפשר להגיע פיזית, אפשר לרכוש מיד את ההקלטה שתצא אחר כך, או לבוא ולקבל את ההקלטה בתוספת קטנה. אני משאיר לכם פה קישור, אתם מוזמנים להגיע, אנחנו נתראה. שיהיה יום מעולה.